נכון. אנחנו עוברים ימים קשים, נוראים. איבדנו מלא חברים ביומיים האלה. הבן זוג שלי היה יום שלם מ-9 בבוקר עד 12 בלילה בלוויות, והייתי חייבת לצאת להביא תרופות. כשהבנתי שזה הסופר פארם היחיד, הגעתי לכאן וגיליתי את המצב הלא נורמלי הזה, שגם צריך לחכות בתור וגם לחכות בחוץ, וזה לא הגיוני שאנחנו צריכים לעבור גם את זה עד שיוצאים מהבית בשביל להביא דברים שהם חיוניים, אפילו לא לסופר, תרופות. זה מה שאנחנו צריכים לעבור. כן, כן, אני מצפה שהעיר לפחות תאייש את המקומות החיוניים, שזה סופר פארם. אני חושבת שזה יותר מכל דבר, זה תרופות, זה אנשים שצריכים, שיוצאים בשביל להמשיך לחיות, דברים שאנשים חייבים להביא איתם לבית. לא נראה לי הגיוני. בנוסף לחרדה שעזבת את שני הילדים שלך בבית. חד משמעית, יש לי 2 ילדים.